קל. בטח שזה עם קל. שרים אותו? אילן מתרחק. בוא כפרה, בוא. הוא רוצה להגיע, הוא לא מגיע. בוא תלטף את מאי, בוא תלטף את מאי. בוא לפה. לא יד אחת, לא. כבר השטיח, כי על הרצפון לחזור אחורה, מחליק אחורה בקלות. היה הולך. רגע, זוזי. בוא נעשה ככה. עכשיו תריחו נאמן עליו. מה? בואי מול, כן. גטר, איפה מאי?